שלום לכולם, אני נמצא בלונדון, הכנתי וידאו על מספר שווקים מעניינים בלונדון, כדאי לכם לצפות בהם, תהנו. עוד שוק קרוב לקובן גארדן מרקט. כמו קריוקי כזה, באים אנשים, כל אחד מופיע, מסיים, מישהו אחר עולה, ככה הם רוצים לחשוף את האומנות שלהם.
של עבודות יד, אפל מרקט. שוק מקורה זה יתרון ביום של גשם. אמור להיות שוק של עבודות יד, אבל זה לא רק. צמוד לקובן גרדן. שלום חברים, אם אתם נהנים מהסרטון שאתם רואים כרגע, אנא תעשו לייק, השקעתי בזה מאמץ וחשוב לי לקבל את התגובה שלכם. קוקו ארץ זה מקום שמציירים על נעליים, גם ציורים לפי בקשתכם. אתם יכולים לבחור פה ציור ויציירו לכם אותו, או להביא אפילו משהו שלכם ויציירו לכם. הנה מגוון הציורים, יש פה ספרים שלמים עם דוגמאות. אפשר לבחור משהו קיים, או לחילופין להביא איזשהו משהו שלכם ויציירו לכם אותו.
Hey guys, my name is Michael Lewis and I'm a content creator and a photographer, and I would like to recommend to you Shaul Levy's last video. He's a travel blogger and he's really good at what he does. So press that like button, spread him some love, and have safe travels wherever you decide to see the world. Have fun. שלום לכולם, אני נמצא בלונדון, הכנתי וידאו על מספר שווקים מעניינים בלונדון, כדאי לכם לצפות בהם, תהנו.